לפני שאני מתחיל את הסרטון הזה, אני רוצה להגיד שכרגע נפתחה בערוץ הגרלה על 3 שעונים חכמים, שעונים שמתחברים לטלפון הנייד שלכם. זה יכול להיות כל טלפון שתומך באפשרות בלוטוס, אייפון, גלקסי, שיומי, באמת כל מה שזה לא יהיה, כדי להיכנס להגרלה, ומי יודע, אולי אתם תהיו הזוכים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לסמן לייק לסרטון הזה, ולעקוב אחרי באינסטגרם. השם מופיע ממש ממש כאן, יש קישור גם למטה בתיאור, והשם גם למטה בתיאור. בהצלחה לכולם, ובואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז מה קורה אנשים, אני דניאל מערוץ מיימבלוג, והיום אנחנו בסרטון חדש, והפעם כמו שראיתם לפי הכותרת, הסרטון שלנו להיום קשור למשחק שאין מצב שאתם לא מכירים, קלאש רויאל. סליחה, סתם, המשחק שבאמת אני משער שכל ילד מכיר, פורטנייט. אני יודע, סרטון כזה של סרטונים אני כמעט ולא עושה, אבל עדיין אני יודע שחלק מכם אוהבים לראות סרטונים שאיכשהו קשורים לגיימינג. אבל כן, מה שאני עומד לעשות היום בסרטון זה לחפש באינטרנט משתמש פורטנייט רנדומלי, שאני מקווה מאוד שנמצא במחיר ממש ממש נמוך, ושיצא לנו משתמש פורטנייט טוב. אם להגיד לכם את האמת, צילמתי את הסרטון הזה כמה פעמים, ובאמת הדברים שיצאו לי הם היו על הפנים. תחשבו, התכוננתי לצלם סרטון, ובאמת יצא לי להשתמש כזה גרוע, עדפתי שלא להעלות את הסרטון הזה, ובואו נקווה שיצא לנו משתמש פורטנייט טוב. ובאמת, שנייה לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון הזה, פינת הפעמון, מי שחדש פה, כל תחילת סרטון אני בוחר סופר רנדומלי מהתגובות שנרשם לערוץ, לפי את הפעמון ולחץ על כפתור עליי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לרדת למטה, לרשום שנרשמתם לערוץ, הפעלתם את הפעמון ולחצתם על כפתור עליי. לא בא לליאור קורש שנרשם או נרשמה לערוץ, הפעיל את הפעמון ולחץ על כפתור עליי, וזהו, בואו נתחיל בסרטון. אני חושב שהאתר שבאמת הכי כדאי לי לחפש בו זה, אגב, אני לא ממליץ לכם באמת לעשות את מה שאני עושה, זה באמת יכול להיות בזבוז כסף רציני, אני עושה את זה בשביל הסרטון, אבל בכל זאת בואו נמשיך בסרטון. בואו נחפש דבר ראשון, פורטנייט אקאונט, אולי לנו באמת משהו במחיר זול שיש שווה לקנות. פורטנייט אקאונט, אוקיי, ב-46 שקלים, האמת שזה נראה לי די שווה, אבל באמת, אנחנו רק התחלנו, אולי נמצא במחירים יותר זולים. הנה לדוגמה, 20 שקלים עם Save the World, וואו, יש פה המון המון משתמשים רנדומליים, הנה כבר ב-19, רשום שזה שווה $500 עם יותר מ-35 סקינים. אוקיי, יש כאן את הסקול טרופר, למרות שהוא כבר חזר לחנות. אוקיי, אחלה, אחלה, באמת אחלה של משתמש. משתמש עם הוגיה ב-219 שקלים, אני לא עומד להוציא 219 שקלים. יש פה משתמש, אומייגאד, משתמש ב-16,694 שקלים נקודה 76 אגורות. זה לא הגיוני, אני באמת לא מאמין שיש מישהו שעומד לשלם כזה סכום. הנה גם ב-3,000 שקלים. אני בעצמי במשתמש שלי, מי שצופה בלייבים ובאמת רואה, אני לא קונה כזה הרבה סקינים. A few moments later. יש פה משתמש במחיר של 4 שקלים ו-77 אגורות. בוא נראה באמת מה הוא מוציא. אוקיי, אין פה יותר מדי, אין פה באמת יותר מדי תמונות. טוב, אני חושב שאני אקנה אותו. ובקיצור, קניתי. אוקיי, אז קניתי את המשתמש. אני ממש מקווה שיצא לנו משהו טוב. בואו נפתח. זאת הסיסמה, אוקיי, סופר מרי 1. אין לו חברים במשתמש, זה נראה לי קצת מחשיד, זה יכול להיות משתמש שפשוט פתחו אותו. קרה לי באמת כבר מקרים כאלה, פשוט מאוד, אני עומד להיכנס למשתמש, יאללה. אוקיי, זה נכנס לפורטנייט, בוא נתחיל ככה, דבר ראשון, Save the World, אוקיי, אין פה Save the World. לא כזה מבאסתי, כי אני לא משחק. טוב, בוא ניכנס לבטל רויאל. רגע, אני עומד ללחוץ, רגע. ואת התיק של הסקי, זאת אומרת שאם יש לנו באטל פאס, אוקיי, אין פה באטל פאס, לא כזה נורא, יש פה אפס ביבקס. עכשיו בוא ניכנס ללוקר, נתחיל מהדברים הפחות חשובים, אין לנו פה שום ראשי רקע. איזה ריקודים יש לנו, אוו, יש לנו את האמת אחלה של ריקודים. אחלה של ריקודים. להגיד לכם את האמת, אני באמת לא מאמין שיצא משתמש כזה טוב אחרי כל הפעמים שניסיתי ובאמת רציתי לקבל משתמש טוב פעם אחת. אוקיי, טוב, באמת שיש פה אחלה של, איך קוראים לזה? אין לי מושג האמת איך קוראים לזה. אבל בקיצור, אחלה דברים, זה לא משנה מה. גליידרים, בוא נראה איזה גליידרים יש לנו. אוו, אוקיי, יש לנו פה גליידרים באמת מטורפים, אני מת על הגליידר הזה. וואו, לא ספק, גליידרים ממש מטורפים. באמת שיש לנו אחלה של גרזנים. יש את הסקין הוגיה, זה הדבר הכי חשוב. אוקיי, ופה יש לנו את התיק של הסקי. איזה תיקים יש לנו? אוקיי, יש לנו את התיק הזה, וואי. אוקיי, נראה לי עומדים להיות לנו אחלה של סקינים, אני רואה כבר לפי התיקים. ועכשיו, איזה סקינים יש לנו?
סקינים מטורפים. יש פה מלא מלא סקינים ממש מטורפים. אני לא מאמין שקיבלתי את זה. אני לא מאמין שקיבלתי את זה לכמעט 5 שקלים. באמת, כל כך הרבה זמן רציתי משתמש פורטנייט טוב. טוב, אז כמובן, איך לא, אני עומד לעשות עכשיו משחק. אני באמת שחקן די גרוע. נראה איך יהיה. אני ממש מקווה לטוב, בוא נראה בטילטד. A few moments later. לא, לא, לא. נראה לי לקח, אין אתה רואה. לא! אוקיי. אל תסתכלי, לא! הלך המסך. טוב, אז ככה, המצלמה שלי לא הקליטה בשלב הזה, אין לי מושג בדיוק מה הלך שם. אבל בקיצור, התחלתי משחק נוסף, ובואו תראו מה היה שם. אז ככה, נחתי בריסקי, ישר היה מישהו מולי. הייתי בטוח כל הזמן הזה שיש מישהו או על הגג או ממש ממש קרוב אליי, אז כל הזמן חיפשתי אותו. האמת שדי הייתי בהלם שיש לי לוט כזה טוב על ההתחלה. אבל באמת פחדתי שמישהו יבוא ובום! אבי לג'נדרי, לא יודע מאיפה זה בא, אבל זה בא, אז לא משנה. באמת פחדתי כל רגע שהוא יבוא אליי. כל רגע הסתכלתי, משום מקום פתאום סקאר בא, אני לא יודע מה הולך כאן, לא יודע מה הולך במשחק הזה. המשכתי יותר לכיוון הזון, הייתי בטוח שפה יש ריפטים, אבל מסתבר שלא היה שם, אז רצתי רצתי בכל זאת לזון. זמן ריקוד, חברים. זמן ריקוד. נגר, חברים, אני... באמת שאני אחד הנגרים שיש. לא סתם, סתם נגר. אמרתי, אני אנסה את הקובייה הזאת, אין לי מושג. לא חושב שניסיתי את זה אי פעם, ומסתבר שזה היה די גרוע. ופה בעצם כבר ראיתי אנשים מרחוק, ראיתי בניות, הייתי בטוח יש שם אנשים. התחלתי לראות כל מיני בניות, יריתי לשם. וכן, זה היה נכון, אז פשוט הלכתי לשם. הנה בן אדם. דאם, חטף עצות של החיים. אמרתי, אני אבוא אליו עם גרפל, ולא הצלחתי. הוא פשוט שם לאנצ'פט וברח, ופה הבנתי שאני עומד להתחיל לשחק מחבואים. אני לא אוהב לשחק מחבואים בפורטנייט, זה די קשה. לא ידעתי בדיוק כל כך מה אני עושה, הנה שמעתי יריות שלו. זה באמת הוא היה יחסית פחדן. אה, למטה. אין לי מושג כל כך איפה הוא, אני מחפש אותו. מזכיר לכם מחבואים בפורטנייט. וזהו, בשלב הזה הבנתי שאין לי מי לדבר, אין את מי לחפש. פשוט אמרתי, אני אמשיך. לא הבנתי עדיין מה זה עושה, אם אתם יודעים מה זה, תרשמו לי בתגובות. וזהו, פה בעצם המצלמה חזרה.
ופה בעצם המצלמה חזרה, אז תמשיכו לצפות. הנה, אוקיי, יש שם מישהו, אני שחקן פורטנייט לא כזה טוב. אני משער שרובכם שחקנים הרבה יותר טובים ממני. בואו נראה מי שהגיע עד לסוף הסרטון. תשמעו למטה בתגובות כמה ניצחונות יש לכם. אם אנחנו מגיעים ל-6,000 לייקים, יהיה חלק שני לסרטון. אל תכחו להירשם לערוץ, להפיץ את הפעמון ולעקוב אחריו באינסטגרם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ויאללה, ביי.